30 שנה של עשייה, 30 שנה של ניהול, 30 שנה של הנדסה, 30 שנה של פרויקטים, 30 שנה של בניית הארץ. הכל התחיל מחזון, חזון לנהל, להוביל, לבנות, לשנות, להשפיע וליצור. מאז ועד היום אנחנו חלק בלתי נפרד מהתפתחות הבנייה והתשתיות במדינת ישראל. מנהלים ומובילים פרויקטים שמעצבים את החיים של כולנו, שכונות וערים, תעשייה ולוגיסטיקה, בתי חולים, מתחמי מסחר וקניונים, פרויקטים ביטחוניים, מגורים ודיור מוגן, תשתיות, כבישים, קמפוסים ועוד. מלווים ומנהלים את כלל שלבי הפרויקט, מהחזון והתכנון ועד ניהול הביצוע. פרויקטים עבור גופי המדינה ועבור החברות הגדולות במשק הישראלי. לאורך השנים לקחנו חלק במאות פרויקטים משמעותיים, כאלה שמשנים את קו הרקיע, משפיעים על מיליוני אנשים ונשארים לדורות. המנוע האמיתי מאחורי כל העשייה הזו הוא האנשים של מסד עוז. כ-250 עובדים ועובדות, אנשי מקצוע מהטובים ביותר בתחומם, מנהלים, מנהלי פרויקטים, מהנדסים, הנדסאים, אדריכלים, אנשי שטח ומטה. כולם יחד יוצרים כוח אחד חזק. אנשים עם אחריות, עם מחויבות, עם מקצועיות. אנשים שלא מתפשרים על איכות. לאורך הדרך צמחנו, התפתחנו והתרחבנו. הקמנו תחומים חדשים, שילבנו טכנולוגיות מתקדמות, והמשכנו להתאים את עצמנו לעולם משתנה ודינמי. אבל דבר אחד לא השתנה. הרצון להיות טובים יותר, מקצועיים יותר, מדויקים יותר, משמעותיים יותר. אנחנו יודעים להסתכל קדימה, אבל לא שוכחים לרגע את הדרך שעברנו, את האתגרים, את הרגעים המורכבים, ואת ההצלחות שגרמו לנו לעצור ולהרגיש גאווה. היום, אחרי 3 עשורים של עשייה, יש לנו ניסיון, ידע, חזון ודרך ברורה, ויש לנו את האנשים שיקחו אותנו לשם. נמשיך לחלום בגדול, להוביל, לחדש, להתפתח ולבנות את הדבר הבא, כי עבורנו העתיד הוא לא משהו שמחכים לו, הוא משהו שבונים. 30 שנה של מסד עוז, גאים במה שעשינו, נרגשים ממה שעוד נבנה.